פרשת וישב. אנחנו בקריאה שלנו, בעניין שלישי, עוסקים במכירה של יוסף. האחים כבר שמו את יוסף בבור, ועכשיו יש כל מיני דיונים על לעשות איתו. סתם הערה בפשט הדברים, הרשב"א מאיר אותה, והוא מראה שהאחים לא, לפי פשט הפסוקים, לפחות האחים לא כל כך מכרו את, את, את יוסף, כי כתוב שהם לכו ונמכרנו לישמעאלים. ואז כתוב בפסוקים, ועברו שם אורחת מדיינים שעוברים שם, ואז כתוב, ויוציאו אותו מן הבור, והם קראו אותו לישמעאלים. ונראה שמי שהוציאו אותו מן הבור, הם מכרו אותו לישמעאלים, זה בכלל המדיינים. ואז גם זה יכול להסביר, למה ראובן בא, ופתאום הוא לא נמצא בבור. זה סתם הערה לפשט שכדאי להכיר. בקשר לזה, דבר מעניין שכתוב, ויבק אותו אביו, שיעקב, אחרי ששמע שיוסף נמכר ונהרג, לפי הספרות, לפי הסיפור של האחים, חיה רעה חלטו וכל הדברים האלה, אז יעקב לא מעין להתנחם, ככה כתוב, וכתוב ויבק אותו אביו. רש"י אומר, מה זה ויבק אותו אביו? לא שיעקב בכה על יוסף, אלא שיצחק בכה על יעקב. ולמה הוא אומר? ככה כתוב רש"י דבר מדהים. הוא אומר שיצחק בכה על יעקב, כי היה לו קשה עם הצער של יעקב, אבל הוא גם בכה בעיקר בגלל זה שהוא ידע שיוסף חי. ולמרות שהוא ידע שיוסף חי, היה אסור לו בעצם, הוא לא סיפר ליעקב. ספר לו, מה הבעיה? אז כנראה שיש כל מיני מהלכים כאלה שהקדוש ברוך הוא מגלגל אותם, שיש כל מיני צדיקים גדולים ועמוקים שהם רואים את המהלך האלוקי, הם יודעים אותו, אבל אסור להם לספר אותו, כי הדבר צריך להתגלגל על ידינו. וזה מסר גדול מאוד, שהרבה פעמים שאנחנו כל פעמים אומרים, הקדוש ברוך הוא, לא, הוא לא מגלגל דברים. פעמים דברים מתגלגלים, אבל עיקר אחריות היא עלינו, אני אקח את האחריות עלינו, אז נוכל גם להתחבר למבט הזה של הצדיקים שרואים את הדברים.